חזק וברור. טוב. שפתיים ישק, ידידנו זכי הרבים בישראל שרת. טוב. בסדר. אנחנו נדבר בסיעתא דשמיא מעניין של הפטרת השבוע. ובכן, ההפטרה של השבוע, הפטרת שלח לך. ובהפטרה אנחנו קוראים בספר יהושע פרק ב'. ספר יהושע פרק א', זה אנחנו מפטירים בזאת הברכה. ועכשיו מפטירים יהושע פרק ב'. סדר ההפטרות זה לא הולך לפי סדר המביאים, אלא לפי סדר העניינים. חכמים ראו איזה קשר שייכות בין הפרשה לבין ההפטרה, לפי זה בחרו אותה. וכיוון שבפרשה שלנו אנחנו מתעסקים בעניין שליחת המרגלים לתור את הארץ, אנחנו מפטירים בספר יהושע בפרק ב', שבו אנחנו קוראים גם כן על העניין של יהושע בן נון ששלח מרגלים לראות את ארץ ישראל בכללות ואת עיר יריחו בפרטות. וישלח יהושע בן נון מן השיטים שיניים אנשים מרגלים חרש למור, לכו ראו את הארץ ואת יריחו, וילכו ויבואו בתשעה זונה ושמה רחב וישכבו שמה. ויאמר למלך יריחו למור, הנה אנשים באו הנה הלילה מבני ישראל לחפור את הארץ. וישלח מלך יריחו אל רחב למור, הוציא האנשים הבאים אלייך אשר באו לביתך, כי לחפור את כל הארץ באו. ותיקח האישה את שני האנשים ותצפנו, ותאמר כן באו אליי האנשים ולא ידעתי מאין המה. ויהי השער לסגור בחושך, ואנשים יצאו, לא ידעתי אנה הלכו האנשים, רדפו מהר אחריהם כי תשיגום. והיא העלתה מגגה ותתמנם בפשתי העץ הערוכות לה על הגג. אז פה מדובר על תוך ימי אבל משה רבנו. הגמרא אומרת בתמורה בדף ט"ז עמוד א', שבזמן שמשה רבנו נפטר היה צער גדול לעם ישראל, נשתכחו 3,000 הלכות, רצו לבוא כולם עם הבוטות על יהושע בן נון. מה ההלכות שנשתכחו? אומרת הגמרא, עד שבא עתניאל בן קנז, הוא יעבץ והחזיר אותם בפלפולו. למה? כי הגמרא אומרת בנדרים דף למד ח' עמוד א', שמשה רבנו נהג טובת עין בעם ישראל והביא את הפלפול לעם ישראל. אז לכן בזמן שנפטר משה רבנו נשתכחו 3,000 הלכות, עד שבא עתניאל בן קנז והחזיר אותם בפלפול. כנגד מה שמשה רבנו הביא את הפלפול לעם ישראל, נשתכח בפטירתו, בא עתניאל בן קנז והחזיר אותם. בימי האבל, בימי הצער, שכולם בוכים על משה רבנו, בא יהושע בן נון המנהיג של עם ישראל ושלח שני מרגלים. שני המרגלים שהוא שלח, שניהם היו צדיקים וחסידים. כתוב במדרש תנחומה מי הם היו. הראשון היה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ופנחס הוא אליהו מלאך הברית. והשני ששלח איתו כלב בן יפונה. ורבותינו אומרים שהם הלכו ונדמו לאנשים שמוכרים קדרות. זה דעה אחת במדרש. היו הולכים כאילו הם מוכרים קדרות. וזה מה שכתוב, וישלח יהושע בן נון מן השיטים שיניים אנשים מרגלים חרש למור. לכו תראו מה המצב בארץ ישראל בכללות, ומה המצב בעיר יריחו בפרטות, כיוון שהם רוצים לבוא להיכנס ישר לכבוש את העיר יריחו. העיר יריחו, רבותינו בגמרא, גם במסכת יומא, גם במסכת תמיד, גם הראב"ד במסכת תמיד העריכו הרבה במעלה שלה, בהלכות שלה, בגדרי ההלכה שיש בה, צריך לעשות על זה שיעור בפני עצמו על העניין של העיר יריחו. אבל מה שכתוב לנו כאן בעניין ההפטרה, רואים שהוא שלח לנו שני אנשים מרגלים. מה זה שניים אנשים? שני אנשים חשובים. וכי חסר אנשים לשלוח לרגל את הארץ? למה הוא לקח דווקא את פנחס בן אלעזר ואת כלב בן יפונה? אם נשים לב, נדקדק בפסוק הראשון של ההפטרה. וישלח יהושע בן נון מן השיטים. מאיפה המקום ששלח את יהושע בן נון? המקום שהוא שלח את כלב ואת פנחס, מהמקום שנקרא שיטים. אם אנחנו קצת נזכר מה כתוב לנו בתורה על המקום הזה של השיטים, זה כתוב בסוף פרשת בלק, ששם הסיפור שהיה עם זמרי וכוזבי בצור, כל הסיפור שלהם היה מאיפה? ממקום השיטים. וישב ישראל בשיטים.
כתוב במדרש שהמקום שהאדם נמצא הוא משפיע עליו. ככה הרמב״ם גם כן העתיק להלכה קצת יותר ברחבה בלכות דעות. המדרש כותב שיש לך סוגים מסוגים של מעיינות. יש מעיין, אם אתה תשתה מנו מים, דע לך, יהיה לך זיכרון פלא. יש לך מעיין, אם תשתה מנו מים, אם התינוק בבטן של אשתך עקוז, הפוך, דע לך, אם אתה והיא תשתו מהמים האלה של המעיין, של המעיין בזמן השקיעה, בזמן של בין השמשות, יהיה איזה סגולה שהתינוק יהפך. ככה ראינו בכמה וכמה מקומות. פה בירושלים בדרך כלל נוהגים ללכת לסטף או מקומות אחרים בצפון, אז נוהגים ללכת שם לקבר חבקוק הנביא, יש שם המעיין למטה. אז אם האיש והאישה שותים מהמים של המעיין הזה בחודש התשיעי, אז זה סגולה שהתינוק יהפך. יש כל מיני סגולות במים. המדרש כותב שם בפרשת בלק שיש לך מים לא עליכם, אדם ששותה אותם, אז זה נכנס בו כערס אל עכנאי, וזה מגרה אותו לעבונות. וכשהעם ישראל ישב בשיטים, שתו מהמים האלה שהם מרגילים את האדם לשטות, לדבר לא טוב. כמו שכתוב בגמרא בסוטה דף ג' עמוד א', אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. אז שיטים ושטות זה לשון נופל על לשון. הם שתו מהמים של השיטים, ואז גרם בהם יצר הרע פעפע בהם. נכון? הגמרא בסנהדרין דף ק"ו עמוד א' מתארת בדיוק איך הסיפור שהיה שם, מה בלעם אמר לבלק, מה בלק אמר לבלעם, אמר לו אלוהים של אלו שונא זימה, בוא תיקח, לך תביא להם כלי פשטן, והם יקנו פשטן. יש פה עניין, יש פה סוד גדול, וכל המהלך תקף נראה. אבל המקום שהיה שגרם להם לעוון, זה היה שהם הלכו לשיטים. עכשיו, מי זה שהציל את עם ישראל באותה השעה ועצר את המגפה? הלא הוא פנחס בן אלעזר. עד כדי כך שהתורה אומרת בתחילת פרשת פנחס, הנני נותן לו את בריתי שלום. הוא פנחס, הוא אליהו, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בזוהר חדש רות, דף קופתת עמוד א', שהוא פנחס, הוא אליהו, ככה שכותב במסכת מציאן דף קוף י' ד', ולכן הוא זכה לעלות חי לגן עדן. למה אליהו הנביא זכה לעלות חי לגן עדן? בגלל שהוא בא וקנאה, קנאת השם צבאות, קנו קנאתי להשם. אז לכן, וישלח יהושע בן נון מן השיטים. למה הוא שלח דווקא מן השיטים? כתוב במדרש, בפרשת ויחי, מדרש רבה כותב על שמשון הגיבור, בשעה שהפלישתים רדפו אחריו והוא כמעט הביסו אותו, וכבר היה סומה. אמר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אף על פי שנשאתי נשים נוכריות, את האי מעזתה ואת האי מכל המקום, משלושת הנשים דלילה, אז אמר, אף על פי שאני נשאתי נשים נוכריות, ריבונו של עולם, היה לך לזכור לי את מצוות הברית מילה שבין רגלי, עצם זה שאני נימול וחתום בי בשר עוד ברית קודש, כבר זה בלבד יש לך לזכור לבוא ולהציל אותי מן הצער הזה. והיה צמא, היה צמא למים. אומר המדרש, נעשה לו נס, ובתוך הלחי של החמור כמו מעיין של מים, וככה יכל לשתות מן המים להרבות את צמאונו. אז זה תראה אליך מה זה זכות של ברית מילה. אף על פי שהזוהר הקדוש כותב בהקדמה בדף ח', גם בזוהר הקדוש בזוהר החדש שיר השירים בדף עין ה', דף עין ד' ודף עין ה', הזוהר הקדוש כותב שעיקר הזכות של מצוות הברית מילה זה רק אך ורק כאשר אדם שומר עליה, בכל זאת שמשון הגיבור ביקש מהקדוש ברוך הוא את הזכות הזו. גם פה יהושע בן נון יודע שבשביל לשלוח מרגלים לארץ צריך שאותם המרגלים יהיה להם זכות, כי החטא של המרגלים בפרשת השבוע היה בזה שהם דיברו לשון הרע, הם פגמו בברית הלשון. פה הוא שולח שני צדיקים, ראשון בקודש פנחס בן אלעזר שהיה מתוקן באות ברית קודש ועצר את המגפה מעל עם ישראל, והשני היה כלב בן יפונה שכתוב עליו היעס כלב, הוא השתיק אותם, לכן הוא זכה שממנו יצא כל ביאת משיח, בן דוד יצא ממנו, מכלב בן יפונה. אז יש לנו כאן את ברית המאור, זה פנחס, יש לנו את ברית הלשון, זה כלב בן יפונה. ומאיפה הוא שולח אותם? דווקא מהשיטים, כנגד מה שהעם ישראל קלקל עם בנות מואב באותו המקום, ושם איבדו את כל נצצות הקודש, משם עכשיו הוא שולח אותם דווקא,
שיזכור להם הקדוש ברוך הוא את הזכות הזאת של מצוות הברית מילה, וממילא הם לא ידברו על ארץ ישראל. גזר הקדוש כותב על הפסוק, ועמך כולם צדיקים, לעולם מירשו ארץ, נצר, נצר מתעי מעשה ידי להתפר. כתוב בזוהר הקדוש, בתחילת פרשת לך לך, פתח ואמר, ועמך כולם צדיקים, גם בזוהר נוח, בכמה מקומות, אומר הזוהר הקדוש שם בדף סמך גם, שכאשר ועמך כולם צדיקים, בזכות מצוות הברית מילה, שזה נקרא צדיק, ירשו ארץ. גם המדרש כותב שכל מה שזכו, זכה אברהם אבינו ובניו לירושת הארץ, היה בעבור מצוות הברית מילה. לפי זה מדוקדק יפה הפסוק. וישלח יהושע בן נון מאיפה? מן השיטים. למה דווקא ממקום שנקרא שיטים? כי במקום הזה הם קלקלו באות הברית קודש. וכאשר מקלקלים בברית, אי אפשר לזכות לירושת הארץ. וייתכן שידברו בגנות הארץ. אבל כאן שלח אותם דווקא את שני הצדיקים האלה, שהם שמרו על האות ברית הלשון, שמרו על אות ברית המאור, וממילא הם יוכלו לרגל חרש למור. מה הפירוש? מרגלים חרש למור. אז יונתן בן עוזיאל כותב, מעללים ברז. מה הפירוש ברז? מה הכוונה ברז? אז באמת יש לזה, הפירוש של ברז, פירושו של דבר, זה בחשאי, כמו האדם חרש. תעשו את עצמכם כחרשים. למה? אם יודעים שהוא חרש, אז מה אכפת לך? רש"י כותב בברכות הפחת עמוד ב', אוזניים לכותל. כשאתה מדבר עם מישהו, איזה דבר, אתה אומר לו, תשמע, אל תפרסם, אל תגלה, אל תגיד. תשמע, הכותל היה פה, הקיר שמעה את זה, דע לך, כבר יש אנשים שהם, זה יתגלגל. אבל אם אתה יודע שאותו הבן אדם הוא חרש, הוא לא שומע, הוא לא מדבר, אומר, מה אכפת לי? אני אדבר עד מחר, אין לו פה, הוא לא יכול לדבר, ויפתח השם את פי האתון, זה היה נס. אחד היה פרסמו הכתוב. אז אומר, וישלח יהושע בן נון השיטים, שיניים אנשים מרגלים חרש למור. כיוון שהם חרשים, תעשו את עצמכם כחרשים, ממילא אתם תוכלו לשמוע את כל הדברים שהם רוצים להסתיר מאיתנו. זה פירוש אחד. פירוש השני, אל תקרי חרש, אלא חרס. מלמד שכל אחד יתעין עם עצמו, כלי קדרות, כלים מחרש, כאילו הם מוכרים ממקום למקום, וזה העניין שהוא שולח אותם. עכשיו, מה הוא מבקש מהם? הוא אומר להם, לכו, ראו את הארץ, ואת יריחו, וילכו ויבואו בית אישה זונה. מה פירוש בית אישה הזאת? אלא שני פירושים יש. או באמת שהייתה מתעסקת במזונות. הייתה מוכרת מזון. או באמת, כתרגומו, כמו שכתוב בתרגום יונתן, פונדקיטה. מה זה פונדקיטה? אישה פונדקית שהיא חס ושלום מתעסקת בדברים שהם לא רצויים, בדברים שהם לא כפי רצון השם. באמת הגמרא אומרת, כל האומר רחב רחב מיד נקרי. ככה הגמרא אומרת בתחילת מסכת תענית, דף עמוד ב'. זאת אומרת רחב רק מהקול שלה, רק עצם זה שהיית מזכיר רחב, כבר היה יכול האדם לגרום לו הרהור לא טוב. פסוק אומר, אל תיתן את פיך לחתי את בשריך. זה פסוק בקהלת פרק ה. זה זוהר הקדוש כותב בהקדמה בדף ח, גם בזוהר החדש שיר השירים בדף עין ה. וכך הביא הרמק בספר האלימה בחלק שלו תומר דבורה, שאדם צריך לשמור את הפה שלו, שיהיה לו פה נקי. אל תיתן את פיך לחתי את בשריך. שהפה של האדם לא יביא אותו חס ושלום מדי מכשול. פה רק היו מזכירים את השם של הרחב, תראה מה זה יכל גרום להם, כבר דברים לא טובים, אירורים לא טובים, ומעשים לא טובים גם. ונשמרת מכל דבר רע. הגמרא אומרת מה הפירוש? שלא יערער אדם ביום, שלא יבוא לידי טומאה בלילה. לכן כל הסדר הזה שאנחנו קוראים בקריאת שמע שעל המיטה בכוונה, זה מציל את האדם מדבר לא טוב. עכשיו מה כתוב פה? לכו ראו את הארץ ואת יריחו, וילכו ויבואו בית אישה זונה, ושמה רחב. שהשם שלה היה רחב, שרק אתה מזכיר את השם שלה יכול לבוא לידי מכשול. אז היא גם אישה לא בסדר, גם השם שלה הוא לא בסדר, וישכבו שם, וגם הם הולכים לישון. אז איך הוא לא חשש? אלא שלוחי מצווה לא מניזוקים. אבל זה כאשר הם באמת המטרה שלהם ללכת לשם שמיים, כמו אלה הצדיקים פנחס שכינה קנאת השם בשיטים, כמו כלב בן יפונה שויעש כלב. אז שני אלה, אפילו שיכנסו ללא הערי, אין לנו חשש. כמו שהגמרא מספרת בעבוד הזרד, י' ז' עמוד א' למטה, י' ז' עמוד ב' למעלה. הגמרא מספרת שם על שני חכמים, רבי יונתן וחברו, הרו אז לבאוכה, היו הולכים בדרך, והנה בדרכם היה שני דרכים. כביש ראשון מצד ימין, יש לך שמה דרך של בתי עבודה זרה.
בתי אלילים. והאלילים קרות יקרתון. הדרך השנייה, יש לך שמה, לא עליכם, קובה מקומות של נשים, השם ישמור. אומרת הגמרא, בא הראשון אמר לחבר שלו, בוא נלך נעבור דרך איפה? דרך המקום של בתי עבודה זרה. למה נכניס את עצמנו למקום לא טוב, מקום של קובה של נשים לא טובות? שמה נכניס את עצמנו לניסיון? אמר לו החבר שלו, אדרבה, אדרבה, נלך דווקא באותו מקום של אותם נשים, מאותו דרך. כיוון שהמקום שלה בתי עבודה זרה, זה כבר הגמרא אומרת, גם במסכת יומה, בדף סמך ת', גם בסנדרין דף סמך ד', כך רשי כתב גם שמה, בעבודה זרה דף י' ז', שכיוון שכבר כנסת הגדולה, כבר נחיס, הם כבר ביטלו את יצר הרע של עבודה זרה, אז ממילא, מה החידוש ללכת שמה? אין לנו מקום להילחם בו. לכן ילך אדרבה, במקום של נשים פרוצות, ובאותם המקום של אותם נשים, נחיס יצרה. מה זה נחיס יצרה? נשחט את יצר הרע בעצמנו. אדרבה, איפה שיש לך מקום של מלחמה, שמה אתה בא לתקן. כך כותב השבט מוסר. שבט מוסר כותב בהתחלה, שאיך אדם ידע מה הוא בא לתקן בעולם הזה, אלא איפה שיש לו בדיוק מקום שרגיש אצלו, דע לך, באותו המקום הזה הוא בא לתקן. תראה שאחד כל הזמן נמשך לעין יעקב. סימן שהוא צריך לבוא ללמוד אגדות התלמוד. יש אחד כל הזמן נמשך לדברי הזוהר הקדוש. אז זה התיקון שלו, ללמוד הקבלה. יש אחד כל הזמן, תן לו פלפולים, תן לו פוסקים. צריך ללמוד כל פרדס התורה. האומר הבא על הרב, כותב איפה שאדם נמשך. שם מה שאדם אוהב בדרך כלל, שם התיקון שלו. לכן ראינו שם שנחי סיצרי, דווקא מקום שיש לך מקום של יצר הרע, דווקא שם החכמים, אומרת הגמרא, והלכו שם באותו המקום, ואותם נשים פרוצות ראו את החכמים האלה מרחוק, ישר כל אחת נכנסה לקובתה. מרוב הקדושה של חכמי ישראל, הם במקום שבאו ויכשילו אותם, הם באו ונכנסו. ויהיו עיניך רואות את מוריך, שאתה רואה צדיק, אתה רואה חכם, כתוב במאור ובשמש, איך תראה צדיק אמיתי? אם אתה רואה אותו, אתה מקבל הרהורי תשובה. זה חכמי ישראל. אז זה מה שכתוב פה, וילכו ויבואו בית אישה זונה ושמה רחב, אפילו שאישה לא טובה, פונדקיטה, אפילו שהיא השם שלה, הוא גם כן גורם לאדם הרהורים, ושמה רחב, ואפילו שהם שכבו שם על אישון, בכל זאת, הם לא מפחדים. ולכן יהושע בן נון שולח דווקא אנשים צדיקים כאלה, אותם אלה שהם באו והתגברו, כלב בן יפונה בריגול הארץ, ששתק והשתיק את המרגלים, פנחס ואליהו שהשתיק את כל העניין הזה של המגפה בזמן שעם ישראל ישב בשיטים, שני צדיקים כאלה הם יכולים לבוא ולהכניע את הקליפה של רחב, שאפילו רחב באה כל הניצוצות קודש שיש בה, גם הם מתמתקים. כי היא רבנו ארי כותב בשער הגלגולים בדף ממתת, שער הגלגולים כותב שהיא היה רחב הזאת הייתה אישה לא סתם בעלמה. אחר כך בא יהושע בן נון, הלך והתחתן איתה. מה נראה לכם שהוא סתם הלך והתחתן עם אישה כזאת? מה, שעמם לו? הוא מחפש נשים שהן גיורות? הגמרא אומרת שהיא הייתה גיורת, כך כתוב בגמרא בזבחים. גמרא מביאה שמה. אז למה הוא בכל זאת התחתן איתה? כיוון שהיה בה ניצוצות קודש, והוא שולח אותם ליריחו, שכבר יכשירו לו את הדרך, כי יהושע בן נון הולך להביא ממנה דור של מלאכים, דור של צדיקים, דור של נביאים יוצא מרחב. ולכן הוא שלח דווקא את הנשים הצדקניות האלה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו הפסוק אומר אחר כך, מספר שהם באו לשם ונודע למלך יריחו שבאו אנשים בלילה מבני ישראל לרגל את הארץ. הוא שולח מלך יריחו לרחב, אומר לה, תגידי, שמענו שיש לכם אנשים, תביא אותם. איפה הם? מה היא עושה? ותיקח האישה, הסתירה אותם, את שני האנשים, ותצפנו. לכאורה מה היה צריך לכתוב? ותצפנם, בלשון רבים. למה כתוב כאן ותצפנו בלשון יחיד? אז כמה דעות יש כאן במדרש איך להסביר. האם שפירוש אחד שיצפינה כל אחד בפני עצמו, ויחץ את העם משתי מחנות, ולא יחביע את שניהם באותו מקום. אחד פה ואחד פה, אם יתפסו טעו, אולי ישאירו טעו. זה פירוש אחד.
פירוש שני ותצפנו, הלא פנחס, הוא אלעזר, הוא מה הוא נקרא? הוא כבר נהיה מלאך. ומלאך, אתה לא צריך להסתיר אותו. אז ותצפנו הייתה צריכה להסתיר אך ורק את מי? את כלב בן יפונה. כלב בן יפונה שכבר שהיה בדרגת אדם, היה צריך להצפין אותו. אבל פנחס, שהוא מלאך, הוא רואה ואינו נראה. יש כוונה, יש כוונות שהרשש כותב, שהמער הוא מביא, שאם אדם יעשה אותם, יכול להיות בין אלף אנשים, הוא רואה אותם והם לא רואים אותו. ומורבי סיפר לנו שהלך לקבר עתניאל בן כנז בחברון, במערת המכפלה, והיה יחד עם הצדיק הרב יוסף דיין והרב יוסף וולטוך, הצדיקים הנסתרים, והם בינם לבין מאות ערבים, מאות ערבים, וזה אז, דבר איתכם יותר מ-40 שנה, נכנסו לעתניאל בן כנז, וכאילו הם הולכים בשוק מהשערים. כאילו הולכים בשוק הבוחרים. למה? הרב, עליו השלום, עשה כוונה. כוונה של מי שרואה, של רואה ואינו נראה. אז לא ראו אותם. נכנסו בתוך הערבים בלא הארי. אתה רואה מה זה? אז זה כותב פה, ותצפנו, לכן, את מי היה צריך להצפין? רק את מי? רק את כלב בן יפונה, כי פנחס לא היה צריך. ותאמר, כן, באו אליי האנשים ולא ידעתי מאין בא. אז תראה מפה כמה הם היו חכמים, כמה חוכמה היה בה. חכמות נשים בנתה ביתה, היה לה חוכמה. היא לא אומרת, כן, אנחנו לא הצפנו, הם לא באו אליי. אלא היה עשה החוכמה. כן, באו אליי האנשים. אתם צודקים, נכון? שמעתם נכון. זאת אומרת, אם שתפתי איתם פעולה, אם השתפית. אבל מה? ולא ידעתי מאין הם מה. ואי השער לסגור בחושך. כאשר השער העיר עמד להיסגר בגלל הלילה, הם יצאו, לא ידעתי אנה הלכו אנשים, ריטפו מהר אחריהם כי תשיגו, אתם צודקים, באמת אתם צודקים, הם שתפתם פעולה. נכון, באו לפה מרגלים, הם היו פה, לא יודעת מאיפה הם, אבל שמעו מקודם, לפני שהחשיך הלילה, הם פחדו שהשער ייסגר של העיר, אז הם ברחו. והיא איפה, והם איפה נמצאים? והיא העלתה מגגה, ותתפנם בפשתי העץ, הערוכות לה על הגג. למה היא באה ומטמינה אותם במקום הזה של הפשטן? הפשטן הזה, תדעו לכם, יש בו סודות גדולים מאוד. הסוד של בגדי הפשטן, אנחנו מוצאים אותו בראש ובראשונה אצל קין. קין כתוב בתחילת פרשת בראשית, מובא שם בפרק ד', שהבל הביא מבכורות צונו. ופשטן וקין היה עובד אדמה. וקין גם הביא מראשית ביקורי האדמה שלו. מה הוא הביא, אומרים רבותינו? כך רש"י כותב, כך כתוב בתנחומא פרשת בראשית ט', כך כתוב בזוהר הקדוש, גם כן בפרשת בראשית דף נ"ד, שהוא הקריב פשטן לקדוש ברוך הוא. והזוהר הקדוש כותב שזה היה פה הקלקול הראשון. זה שקין הקריב פשטן, לא מצאת דבר אחר להקריב לקדוש ברוך הוא, רק פשטן, חסר לך מה להביא? גם רבנו הרמק, אור העולם, רבנו משה קורדיברו עליו השלום בספר שלו שנקרא עבודת יום הכיפורים. וכולם העתיקו אותו. והחסד לאברהם מביא אותו גם בספר חסד לאברהם. אילן, תביא לנו חסד לאברהם, יש שם אני חושב. כן. גם רבי אברהם אזולאי בספר חסד לאברהם מביא אותו, וזה מעניין מאוד, בדרך כלל החסד לאברהם שמביא דברי הרמק מביא אותם בשמם. ורבי אברהם אזולאי הביא אותו גם בהגעותיו על הלבוש ביורה דעה בסימן שינון ב', שם השולחן ערוך דיבר על כל ההלכות של העניין של התכריכים של המת. וגם הביא אותו בחסד לאברהם במעיין הרביעי עין יעקב נהר נון ב' בסימנך בן בא לנו שמה, בדרך כלל זה הוא שם את זה בדרך כלל שמה, חסד לאברהם, פה רק תביא לי את זה. אז שמה כתוב את הסוד הזה, וזה מעניין. במקום אחד הוא כותב מצאתי בספר קדמון, ככה הוא מביא בהגעותיו על הלבוש, ובחסד לאברהם הוא כותב מצאתי בספר כתיבת יד. מעניין מאוד שבשניהם הוא לא מביא את זה בשם הרמק באותו מקום, והמקור שלו זה דברי הרמק.
ואחריו העתיקו אותו כולם, אם זה אלקוט ראובני בפרשת מקץ, ועוד ועוד, אם זה בספר מנחת יהודה, גזפן, הרבה גדולי עולם, הרבה מקובלים, כולם התעסקו בסוד הזה של הפשטן. אבל המקור של הדברים שלהם נמצא בספר עבודת יום הכיפורים של גאון הקבלה רבנו משה קורדיברו עליו השלום. ושם הוא מביא, זה ספר שחור כזה, שחור, כתוב חסד לאברהם, כמה פעמים ראיתי שזה נמצא שם. טוב. בקיצור הדברים, לא נורא. אז הוא מביא שם, לא, הלשון שלו שם היא לשון זקה. זה פה אולי. הלשון שלו, לשון זקה, הוא כותב שם שאדם שלו, שמה הטעם שפרעו, פרעו, למה חשפים, למה חרטומי מצרים כולם פחדו מפרעו? איזה חכם הוא היה? אלא הוא כותב, כיוון שנגלה לו הסוד הזה של בגדי הפשטן, שמי שלובש אותם, אין המזיקים שולטים עליו. הכישופים לא יכולים לשלוט עליו, ומצרים הייתה עיר של כישופים, זה עיר של החרטומים. וכיוון שהוא לבש בגדי פשטן, הם לא יכולים לשלוט עליו, אז הם לא ידעו את הסוד של הפשטן. הוא פרעו ידע, ולכן אחר כך שבא יוסף הצדיק, מה כתוב שילביש אותו? ילבישו אותו בגדי שש. מה זה בגדי שש? בגדי פשטן היה. וכתבו רבותינו המקובלים שזה הטעם למה אמר לו בגמרא בסנהדרין קובב, שם בסיפור של בלק ובלעם, אמר לו לך תוציא להם כלי פשטן, כי בני ישראל יודעים שהבגד פשטן הוא מציל את האדם מהמזיקים. אז איך הם יבואו ויכשילו אותם לבנות מואב? ברגע שהם יוציאו לו, יוציאו להם בגדי פשטן, הם ירצו לקנות את זה בכמויות. ואז ממילא תוכל לתפוס אותם ביצר הרע. באמת, בזמן התלמוד, תדעו לכם, בזמן חכמי ישראל התנאים, ראיתי עוד לפני כמו 15 שנה, מה למדת? ראיתי בתלמוד, בירושלמי בכמה מקומות, איך שחקרתי הרבה בסוד הזה של הפשטן, ויש לי בזה מאמר, כתבתי אותו בזמנו, כשלמדנו דברי הירושלמי, יש לך דברי בגמרא מקומות רבים על חכמי ישראל שהיו עוסקים במסחר. ובין אלה שעסקו במסחר, דוגמה למשל, היה חכם אחד היה עוסק במשי. מי הוא היה? אבו עד שמואל, כך כתוב במדרש, שמואל רבתי יוד. כך הוא בא גם בילקוט. מעשה היה באבו עד שמואל ושמו אבא בר אבא. היה כהן. ככה מוכח בגמרא במסכת מגילה דף כ"ב עמוד א'. אומר המדרש, במעשה שהיה באבו עד שמואל, שעליו ציפרו תוספות כבר במסכת קידושין דף עין ג' בקצרה והראש ובתשובות הגאונים, והבן יוסף חיים בבן יהוידע ברכות דף י"ח ועוד. אז אומר, מעשה היה באבו עד שמואל, שהיה מסוחר במשי. ורבי יהודה בן בטרה, איפה היה? היה יושב בן ציבין, ככה למדנו בגמרא במסכת סנהדרין דף ל"ב עמוד ב', אחר רבי יהודה בן בטרה בן ציבין. ככה למדנו בגמרא במסכת פסחים דף ג' עמוד ב' למטה, אתה הוא רבי יהודה בן בטרה בן ציבין ופרוסתך מצודה בירושלים. אומר המדרש, מעשה היה ברבי יהודה בן אבו עד שמואל שהיה מוכר משי, קיבל מברק. רבי יהודה בן בטרה הוא קבור בן ציבין, עד היום הוא קבור שמה. זה לפני מוסל. לפני מוסרל זה שמה. אז הוא קבור שם, והוא שלח מכתב לאבו עד שמואל שישלח לו משי. אז הוא אמר, הוא רוצה לקנות, אמר, הרב רוצה, אני שומר לו בצד. והנה, אחרי תקופה, שולח לו אבו עד שמואל, כבוד הרב, מה עם המשי שלך? נחכה פה. אמר לו, לא, אמרתי לך דברים בעלמה, לא עשינו איזה הסכם דברים בינינו. אמרתי לך שאני רוצה. אתה עובר בדרך, עובר כאן בשוק, רוצה לקנות מאה עצם לכבוד שבת. נשים לך בחמין שיצא לך טוב. אז אתה אומר למוכר, תשמע, שמור לי בצד. אתה בא אחרי שעתיים, אתה אומר, תגיד, איפה המאה? אומר, לא נגמר. אבל אמרתי לך לשמור לי, למה לא שמרת? אומר, מה, עשית הגבה, עשית קניין, שילמת לי? לא שילמת, לא שמרתי לך. אבל כשרבי יהודה בן בטרה אמר לאבו עד שמואל, לאבא בר אבא, אז הוא שמר לו את זה.
אומר המדרש, עבר תקופה ורבו דוד מצרה אמר לו, שלחתי לך דברים באלמה. אמר לו, כבוד הרב, מה פירוש שלחת דברים באלמה? אני אכלתי למכור את המשי ולא מכרתי, למה? כי הדיבור שלך נאמן עליי יותר מאשר מעשים של אחרים. אם מישהו אחר היה עושה איתי הגבעה ואתה רק אמרת לי, הדיבור שלך שווה עליי ונאמן יותר מאשר בן אדם אחר. אומר המדרש, אמר לו, בסדר, אני מאמין למה שאתה אומר, בזכות זה שאתה האמנת לדיבור שלי והמתנת עם המשי ולא מכרת אותו, אני מברך אותך שיצא לך בן גדול, בן חכם בתורה, כמו שמואל הרמתי שכתוב עליו שהדיבור שלו היה נאמן, גם אתה יצא לך בן כמוהו. וככה יצא משמואל האמורה. שמואל האמורה, למה יצא? בזכות הברכה של רבי יהודה בן בטרה. כך הביא גם בספר סדר הדורות, ספר מצוין בהתחלה, בערך הבא, גם הביא את המדרש הזה וסיפר את הסיפור הזה. זה אחד המקורות אבו עד שמואל שהוא העריך ימים, זה אחד המשמעויות שאבו עד שמואל העריך ימים מופלג. כי מזמן רבי יהודה בן בטרה, בפרט למי שאומר שהוא היה מבני בטרה, בזמן של הלל הזקן, או קצת אחריו, מה שהגמרא מביאה במסכת פסחים בדף סמכוו, לפי זה יוצא שהוא העריך ימים, כמה שנים, מאות שנים לפי זה יוצא. שמואל לא העריך ימים הרבה, אלא קצת אחרי שאבא שלו נפטר, כבר נפטר אחריו. ככה מוכח בגמרא בברכות דף י"ט, עמוד ב', שהגיע איתם שם. אבל זה, תראה מפה, הרבה מקורות אתה רואה בתלמוד, שחכמים זכו וברכו חכם, ויצא ילד תלמיד חכם. כמו בגמרא בירושלמי, משם בסנהדרין, פרק ז', הלכה י"ג, את הסיפור שהיה עם רבי יהושע עצמו, שרבי יהודה בן בטרה נולד מאיפה? מהברכה והתפילה של רבי יהושע. שם הסיפור שהיה עם המחשפים בירושלמי. הרבה מחכמי ישראל יש על זה, שבגמרא אתה רואה בתלמוד, במדרשים, שהם נולדו בזכות מה? בזכות ברכת החכם. אז כיוצא בזה, למה הבאנו את זה? נזכרתי בזה כי אמרנו שהם התעסקו במסחר. כמו בגמרא ביומה בדף למדה עמוד ב', כמו רבי אליעזר בן חרסום, כמו אתה רואה בגמרא יש לך גם כן על מי? על רבי שמעון בן שטח. הירושלמי כותב במסכת בבא מציעה בפרק ב', הירושלמי כותב פרק ב' הלכה ה', מה היה מתעסק שמעון בן שטח? מה היה מוכר? היה מוכר פשטן. ככה כתוב בגמרא, שמעון בן שטח אב עסיק בעד הקיטנה. כך כתוב גם בירושלמי מסכת בבא מציעה בפרק ד' הלכה זיין, זה נקרא פרק הזהב, אבל בירושלמי קוראים לזה פרק הכסף. זה מעניין. ושם כתוב שרבי זרע גם כן היה מוכר פשטן. כך כתוב בירושלמי פרקי הלכה ו' גם כן על רבי חייא הגדול. כך כתוב גם כן שם על רב כהנה. ככה כתוב בירושלמי גם מסכת בבא מציעה פרק ו' הלכה א', גם כן על רבי חייא רבה. תראה מפה חמישה מקומות, זה כבר כמה מעשיות יש על חכמי ישראל איך שהיו מתעסקים בפשטן. כך כתוב גם בירושלמי מסכת מעשר שני בדף נון ח' בדפוס החדש, דף נוח, זה בפרק ה', פרק קרם רבעי. שם כתוב גם כן על חכמי ישראל שהיו עוסקים בפשטן. הגמרא אומרת שמאז שעם ישראל גלו בבבל, אז ירדו מהחורבן, נהיה שמה, הפשטן התקלקל. אומרת הגמרא בירושלמי שם, עשר שני, מאז שבאו ועלו רבי חייא ובניו לארץ ישראל, מיד הפשטן של ארץ ישראל התחיל להסתדר. אז היו מתעסקים, חכמי ישראל התעסקו בפשטן. למה התעסקו בפשטן? יודעים שהפשטן יש לו זמן שהוא מתייקר. מה הזמן בתקופת חז"ל, מה הזמן שהיה מתייקר הפשטן? בזמן פורים. זה מעניין מאוד. כך כתוב בירושלמי פה. לפי זה יפה להסביר דברי הגמרא במסכת מגילה דף עמוד ב', שרב ראה חזיה להו גברא דעה בקשה דקיתנה. מתי? ביום עד הפור היה. רואים אותו אדם התעסק בלזרוע פשטן ביום פורים. למה התעסק ביום פורים? אז זה מאמר בפני עצמו כתבתי בחידושים שלי על מגילת אסתר, להסביר את הקשר בין הפשטן לבין הפורים. זה סוד גדול. נשאיר אותו לחידושי מגילת אסתר, נסביר לכם אותו בלי נדר שם. אבל בכל אופן, אתה רואה שהפשטן, חכמי ישראל היו מתעסקים עם הפשטן הזה. והיום תדעו לכם, אם אדם אחרי 120 לא דואג לעצמו, אף אחד לא דואג לו. לא אבא שלו, לא אמא שלו, אף אחד לא ידאג לך. אם אתה לא דואג לעצמך, אף אחד לא ידאג לך. עד היום, תשאל בחברה קדישא, יגידו לך,
מישהו נפטר, מה מביאים לו? רוב ככל הבגדים, אתם יודעים, מלבישים את המת, כמה בגדים? 8 בגדים, כמו כהן. 8 בגדי כהונה, שמים לה 8 בגדי כהונה. רק מה, יש דעת מרן הראשון לציון, חכם מרדכי אליהו עליו השלום, הוא אמר לא להשים תלית, הרי על המת שמים גם בגד של תלית, לא תלית מצויצת, אלא בגד שישמש של 4 כנפות במקום תלית. זה עוד נושא מה שאתה אומר. עכשיו, שמים בגד שקוראים לו בגד תלית. הרב מרדכי אמר לא להשים את הבגד הזה, למה? הקונטרס היחיאלי כותב, רבי יצחק אלפיה בספר שלו בית עולמים, הוא כותב שם את כל הסדר, כמו המעבר יבוא כתב, אחריו בא הרב הקונטרס היחיאלי רבי יצחק אלפיה עליו השלום, והעריך עוד יותר בכל הסודות האלה. והוא כותב מפורש שיש עניין להלביש 8 בגדי כהונה וביניהם להלביש תלית. החכם מרדכי אליהו אמר לא להלביש, לא צדיק ולא לא צדיק. למה? אומר, אם אותו אדם, הציצית שלו לא הייתה כשרה. אם אותו אדם לא היה לובש בגד ציצית, אז אותו בגד של הטלית של ארבע כנפות יבוא ויכול לקטרג עליו למעלה בשמיים. אז הוא לא הסכים שילבישו את המת, לכן חברות קדישה שהולכים לפי דעתו של החכם מרדכי אליהו, אם לא שהמת מבקש, או שהמשפחה מבקשת, לא שמים לו את הבגד הזה שנקרא בגד שקוראים לו טלית, אבל זה כנגד הטלית. אתה יודע, כשמלבישים את המת, יש, שמים לו כל מיני, אומרים פסוקים, אומרים כל מיני דברים, אז זה חכם מרדכי עליו השלום, ככה הוא אחז, ושאלו אותו החכמים, וככה הוא הורה להם, אני שמעתי מהם שהם שמעו ממנו עליו השלום. אז רוב הבגדים שמלבישים את המת זה בגד כותנה, לא שמים לו בגד של פשטם, אבל אלא אם כן אתה מבקש, אם אתה תשלם את הסכום שיש, אתה, זה זכות. למה שמים את הפשטן הזה? כי הפשטן הזה מציל את האדם מהחיצונים, כמו שאמרנו. והזוהר הקדוש אומר, גם כן, אני חושב להסביר, ייתכן לומר, לפי הזוהר, הזוהר הקדוש כותב, שבשלח לך, בקוף עיני, שם הבסוד של הבגדים הצועים, הזוהר הקדוש אומר, שמי שלובש ציצית בעולם הזה, זוכה שיש לו מלבוש עליון לגן עדן. אז אולי לפי זה אפשר להסביר את העניין הזה של קורח של בישו אותו בגד חלת, למה הוא נפל? למה הוא נפל? כתוב שעינו התעתו. כי המקובלים אומרים שמי שלובש ציצית, עין הרע לא שולטת בו. תראו בספר פני יוסף, של רבי יוסף פונטרימולי על הפרשה בסוף, הביא את זה. הרבה מקובלים כתבו, שאדם שלובש ציצית, עין הבישה לא שולטת בו. לכן כתוב אצל ישמעאל, מה כתוב שמה? על העין שהוא בא ועשתה שם עין הרע. הרי שרה עשתה עין הרע על מי? על הגר. והגר מה נולד? לכן מת בהתחלה בן הראשון. אחר כך מה נולד? ישמעאל. ישמעאל מה עושה על עם ישראל? עין הבישה. איך אתה רוצה, מה אתה עושה בציצית? לובש ציצית כעיתוף מה? עיתוף הישמעאלים. למה עיתוף הישמעאלים? אז הרב כדורי עליו השלום היה אומר שעיתוף הישמעאלים בציצית זה מבטל את קליפת ישמעאל. דיברנו על זה פעם בשיעור אחר. במקומות אחרים דיברנו מזה. להסביר את כל הסוד של זה. אבל לפי הדברים שאמרנו, זה מתלבש כמין חומר. כי הכניסה ביצר עין הרע, אז עכשיו המיתוק של זה על ידי מה? על ידי הציצית. מה כתוב אצל קורח? עינו התעתו. למה העין שלו התעתה אותו? בגלל שהעין שלו היה עין הבישה, כי הוא ביטל את מצוות הציצית. אז המזיקים והקל יכלו לשלוט בו. אז זה אומר, מי עכשיו? אתה? מחילה. אז זה אמר, לכן, כשאדם לובש את הציצית, זה מבטל אותו. רואים פה, העניין הזה של יהושע בן נון, איך ששלח את המרגלים, היה פה סודות מאוד גדולים, זה לא סתם שהוא לקח אנשים, ולא סתם רחב, הייתה אישה חכמה, באה ולקחה בגדי פשטן, וכדומה שבאה והלבישה אותם. וככה באו וכבשו את הארץ. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, יזכה בעזרת השם, לגאולה שלמה,